בעוד כמה שנים, בוודאי כמה עשורים, הערים שלנו ינוהלו מחדר כזה. אתה נמצא עכשיו בחדר קבלת החלטות עתידי. מקבלת החלטות יכולה לשבת כאן ולהיות בתוך שכפול של העיר. ההחלטות שלנו היום לא יכולות להישען יותר על חדרי ישיבות שכולם עונים על וואטסאפים ומיילים ומנמנמים תוך כדי. את המיזם הזה מפתחים בשלוש השנים האחרונות בפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים בטכניון. והחל מסוף השבוע האחרון הוא מוצג על אחת הבמות הנחשבות בעולם, הביאנלה של ונציה. אנחנו רואים תמונה של העיר שאנחנו לא רגילים לראות עד עכשיו. על פניו זאת בסך הכל מתודה, דרך מתוחכמת וחדשנית יותר להציג ידע ונתונים. אבל החוקרות כאן משוכנעות ששינוי השיטה יוביל בהכרח גם לשינוי מהותי, בעיקר בכל מה שנוגע לטיפול הרשויות המקומיות בסוגיות הרווחה שבשטחן. היו הרבה קשישים עריריים שמתו לבד בבתים, ופנו למחלקת הרווחה ואמרו לה, מה קורה עם זה? כלומר, למה אתם לא נותנים לזה מענה? ומה שהם ענו, הם אמרו, אנחנו בעצם לא מכירים את האנשים האלה, ולכן הם לא יכלו לתת להם מענה. אנחנו באים ואומרים, תראו, זאת העיר, אתם ככה רגילים לראות אותה, עכשיו בואו נראה לכם את האי שוויון בתוך העיר. אנחנו עושים תרגיל שאנחנו קוראים לו טופוגרפיה חברתית. אנחנו אומרים, בואו נבטא ממש בקווי גובה את הפערים החברתיים. מקרה בוחן נוסף הגיע באופן לא מתוכנן במהלך מבצע שומר החומות. אנחנו רואים כאן את המקום שהתחולל בו איזשהו אירוע, ואנשים העלו תמונות, שאנחנו יכולים לראות כל הזמן את הסטטיסטיקה של האירועים. מאגר מידע כל כך מדויק שמכיל פירוט ומיפוי של אירועים באופן שמאפשר ללמוד אותם לעומק ולהסיק מסקנות, לא ראינו אצל אף אחד מהגופים שפועלים סביב הסוגיות הללו. אנחנו כל הזמן עובדים על המתח הזה, בין המודלים הווירטואליים, התלת-ממדיים של העיר, לבין ממש ההיכרות עם השכונה. הצלחנו בעצם להתחיל לזהות את פערי הידע שקיימים במסדי הנתונים הממסדיים ביחס לידע המקומי. השיטה הזאת יכולה לבוא לידי ביטוי כמעט בכל נושא שנמצא על סדר היום ושלגביו יש לקבל החלטות. בנינו סוג של תאום דיגיטלי של העיר אשקלון שעוסק רק בסוגיה של מיגון ואוכלוסייה עם מגבלות. אז אתם רואים כאן, בכל הצבעים, ככל שהצבע כהה יותר, כך באזור הזה יש יותר אנשים עם מגבלות. ומה שאנחנו יודעים זה שכל השכונות שנבנו עד 1990, אחרי 1992, יש להם ממד, הן נמצאות בחלק הזה של העיר, והחלק הוותיק של העיר נשאר חשוף ונשאר בבעיה. את הפוטנציאל הגדול הבינו גם בכמה קרנות שתמכו כלכלית במיזם. האתגר הגדול ולשלב אותו במהירות בחיי היומיום שלנו דרך הרשויות המקומיות, וכאן, בוודאי לא תתפלו לשמוע, ממתינות גם כמה משוכות בירוקרטיות. השאלה היא בעצם איך הרשות המקומית יכולה לקחת את הכלי עצמו ולהשתמש בו בתוך תהליך של קבלת החלטות. החזון שלי הוא שבכל רשות ורשות יהיה חדר מצב חברתי. שהסוגיות החברתיות, עוני, בדידות, אי שוויון, יעמדו בראש סדר היום.